אוקיי, okay, אז בסרטון הבא אנחנו בעצם הולכים לבצע ביחד תרגיל שבתור התחלה נותן לנו תרגול על איך עושים העברה של פרופס מקומפוננטת אב לקומפוננטת ילד וגם ההפך, בדיוק כמו שעשינו בתרגיל הקודם בסטרון הקודם, איך מהילד אני משפיע על האב ואיך שהוא ישפיע על אחיו, עוד שנייה אני אסביר לכם למה אני מתכוון אחים וכולי. עכשיו מי שלא מכיר את התרגיל הזה, תרגיש תמיד אני משתמש בו בכל ספרייה שאני מלמד או כל שפה שאני מלמד, כי הוא די מכיל פיצ'רים של כל השפה ואז ברגע שיודעים לעשות תרגיל כזה כבר מבינים את הקונספט איך אותה ספרייה או שפה עובדת. עכשיו למי שלא מכיר איך זה, מה התרגיל אז מה שקורה בעצם היוזר יוכל לבחור תאריך מסוים, ללחוץ Change ואנחנו נחשב כמה ימים נותרו מהיום, מהרגע הזה עד לתאריך שרואים וקבענו, אוקיי? התאריך שקבענו. כמובן בהתחלה אני אדאג לאיזשהו תאריך התחלתי אבל ברגע שלוחצים Change התאריך כאן משתנה וגם יש את החישוב של הימים. עכשיו מה שאני אוהב בתרגיל הזה שאני מחלק אותו כמובן יש שלושה חלקים, יש את ה-UpCounter שהוא אחראי על כל האפליקציה, יהיה את הקומפוננטה, נעשה אותה בצו כחול, שאנחנו נקרא לה uh, show counter, ויהיה את הקומפוננטה שבעצם בתוכה יהיה את ה-Inputs. אז בואו נכתוב את השמות שלהם, שגם אחר כך נשתמש בזה, אז זה יהיה show counter, זה יהיה input counter. עכשיו, מבחינת בנייה, אם נסתכל על זה, אני עושה לכם כאן איזשהו אה, דיאגרמה קטנה, בעצם אה, יהיה לנו שלושה קומפוננטות, יהיה לנו כמו שאמרת, הקומפוננטות אב הראשית שנקראת אפ קאונטר, השואו קאונטר שמציג בעצם את התאריך ואת הימים, שאני כבר אומר, בסרטון הזה את החישוב של הימים אה, לא נעשה, נעשה רק את השינוי של התאריך, ויש את האינפוט קאונטר שהוא בעצם ישנה את הסטייט של האפ קאונטר שיעביר את הפרופס לשואו קאונטר ככה שהשוא קאונטר יציג את התאריך שלו. אז בשואו קאונטר יש לנו יחסית משהו קל לעשות אנחנו נצטרך בעצם אה, להעביר את הפרופס נגיד נקרא לו דדליין אוקיי נעביר את הפרופס שנקרא דדליין ובאינפוט אה, קאונטר אנחנו נצטרך לעשות בדיוק ההפך אה, אז מה שיקרה באפ קאונטר יהיה פונקציה שיודעת לקבל אה, פרמטר שהוא יגיע מהאינפוט של הקאונטר ובעצם לעדכן את הסטייט שנקרא לו דדליין שיעדכן את השואו קאונטר. אוקיי, אז כאן האינפוט קאונטר יהיה לו פונקציה שהוא צריך להעביר לאבא שלו ולהעביר לפרמטר של התאריך החדש והאבא יעביר לשואו קאונטר את הדדליין. אז בואו נתחיל, נתחיל כמובן עם הפ קאונטר ואז נייצר את השואו קאונטר ולאחר מכן נייצר את האינפוט קאונטר. אז eh, נשתמש באותם קבצים של פעם קודמת, בא פשוט eh, נעיף את ה-Parent Comp שעשינו מקודם, ונייצר לעצמנו תיקייה שנקראת Date comps נעשה New folder, נקרא לה Date comps שימו לב, במקום counter, אני אקרא לזה Date לכל מה שאמרתי, counter יהיה יותר קל, אז uh, Date comps ובואו נקרא לקובץ הראשון Update, אוקיי? Okay, במקום AppCounter uh, up Update.js. מזכיר לכם בזכות התוסף שהורדנו כבר לפני שתי שיעורים אתם כותבים R-FCE, לוחצים enter משנים הקטעות הראשונה לעוד גדולה escape, עדיף גם כאן לכתוב פרופס, דרך אגב תתרגלו כבר תמיד שכאן את הפרופס, וכאן נכתוב רק up.datework ב-up.js שלנו נבטל את ה-parant שעשינו שיעור קודם ונשים אה, אה, את ה-update, שימו לב גם שסטם שמירה לכל הקבצים, שובידו לזהות אותו, פחץ enter, הוא עשה לנו import כמובן, וכרגע האפליקציה שלנו נראית בצורה הבאה, אוקיי כתוב update work, מזכיר לכם אה, שזה לא צמוד לצד שמאל בזכות הקונטיינר, ואני כבר ייצר לי את שתי הקומפוננטות הנוספות, כמו שראינו בסקיצה, את ה-show counter, נקרא לזה show date, ואת ה-input date. אז בואו נייצר את זה, new file נקרא לזה showdate.js ושוב אני כותב rfce showdate, טוב, showdatework ונייצר עוד קומפוננט הכפר של האינפוט דייט במקום אינפוט קאונטר שימו אותה כאן שקל לזהות אותה, שוב נתחיל לכתוב r, FCE. כותב input dates, כותב input date work ואני בעצם קורא לשתי הקומפוננטות בתוך ה-update שלי, אז נקרא ל-show date בתור התחלה, נעשה לי את האימפורט למעלה שימו לב שורה 2 ואותו דבר ל-input date וחשוב תמיד לקרוא לקומפוננטה עוד פעם עוד גדולה, אוקיי, זה למה דאגנו, ככה שיהיה הבדל בין uh, תגיד ב-JSX לקומפוננטה שאנחנו קוראים לו. וכרגע האפליקציה נראית ככה, ועכשיו בואו נייצר זריז uh, איך show date נראה ואיך input date נראה. אז uh, שימו לב, ב-show date, uh, ואני שוב מזכיר לכם מי שבנרשם הפרימיום uh, תוכלו להוריד את זה מסרטון 7 uh, בעצם. תעקוב, את השתי קבצים, גם את זה וגם את האינפודד כמו שאני אקרא עוד רגע. Uh, כתבתי את 2 ואת 3 בפנים, שכאן אנחנו בעצם נכניס את התאריך, עוד uh, מעט נעשה את זה, וכאן uh, בשיעור הבא, כשנלמד אתכם את העניין הזה של Life Cycle Looks, uh, נחשב את הימים. Uh, רק מבחינת קלאס, את ה, כל lg 6 אתם כבר יודעים מה זה, שזה עושה 50%, MX אוטו, אתם כבר גם כן מבינים שזה עושה את זה באמצע. בטקסט סנטר דואג שהטקסט עצמו של הדיב יהיה באמצע, אוקיי? זה כמו טקסט אליין סנטר. וכרגע זה נראה ככה, עכשיו בואו נעשה את האינפוט זריז. אוקיי, אז אה, באינפוט, אה, מה שעשיתי, אה, דבר אחד המיוחד כאן זה דיפלקס כדי שהאינפוט והבטון יהיו באותו שורה, אה, וכרגע זה נראה בצורה הזאתי, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות Uh, זה קודם כל uh, לקבוע בקומפוננטת update state שנקרא לו נגיד deadline ושהוא יעבור ל-show date זה דבר ראשון ולאחר מכן נעשה שה-input date ברגע שלוחצים על הכפתור יאסוף את מה שיש בתוך האינפוט, input שימו לב שה שלו זה דייט, ויעביר אותו לאפדייט, שיעביר את זה בעצם לאח של האינפוט דייט ולבן של האפדייט, update דייט show ויעדכן את התאריך בהתאם אז בואו נתחיל דבר דבר עם התאריך אז אני מייצר לעצמי כאן משתנה state שנקרא לו deadline וset deadline שמי הסתם הוא יהיה state אז אני כותב use state משתמש בו כזה ובשביל הקטע בברת מחדל זה יהיה נגיד 2022 הראשון לראשון זה הברת מחדל ואני אעביר את זה בתור props ל-show date נקרא לזה פשוט deadline שווה דדליין, אוקיי שימו לב, קורא לזה באותו שם, אוקיי, לפרופס ולערך שלו, לא משנה של הערך שלו. עכשיו, אה, לא עשיתי את זה, אבל גם בשואו דייט וגם באינפוט דייט, עדיף להעביר את הפרופס, אנחנו נצטרך להשתמש בהם אחר כך, וכל מה שנותר לי לעשות, זה כאן אה, להעביר את הפרופס נקודה דדליין, אוקיי, אם הייתי את קורא לתב כאן משהו אחר, אז תראו מה, נקרא לזה בכוונה דדליין אחד, ככה שתראו את זה, דדליין אחד, אז לפי השם שהעברתי כאן זה השם שאני אעביר כאן ואתם uh, יכולים לראות כרגע שזה לא עובד מסיבה כלשהי. כן, שכחתי לשמור את הקובץ, עכשיו זה עובד, אוקיי, ואתם יכולים לראות את 2022, ראשון לראשון. ועכשיו אני אצור כאן פונקציה ב כלומר באבא, שהאינפוט דייט input uh, date בעצם uh, יפעיל ויעביר לו פרמטר uh, מה-input. אז בואו ניצור כאן איזה פונקציה, נקרא לה Change Dates. זה מקבל vall, נקרא זה new date אפילו, כדי שתבינו שזה התאריך החדש שאנחנו מעבירים ומה שהוא יעשה, הוא יחצה בסט דדליין, אני גם אחד לדבר גם בסט דדליין אבל לא נורא, נעשה את זה ככה, יעביר את ה-new dates אני אעביר את הפונקציה שנקראת change date בתור props ל input date, ועכשיו מה שאני צריך לעשות כאן קודם כל כדי שאני אוכל לאסוף מידע מהאינפוט זה להצייר לעצמי רף אז נעשה את זה זריז, נעשה את זה let נקרא את זה דת רף נשתמש בוק שנקרא useRef כמובן שעם קורנט ווליו אני אוסף אותו אחר כך באינפוט נוסיף את הדירקטיב attribute שנקרא ref שווה דת שנייה כתבתי את זה לא נכון כאן תראה את בטעות, זה רעף, יפה. ובבטון נעשה את זה פשוט במקום לקרוא לפונקציה עם אירופנקציה של פונקציה אנונימית. אוקיי, בעצם כאן אני אשים את הדבר הזה. אני פשוט אקרא לה לצ'יינג' דייט שעשיתי כאן, אני אקרא לזה בכוונה צ'יינג' דייט אחד, באבא, ואז גם כאן אני כותב props נקודה צ'יינג' שוב במציאות אני קורא לזה Change Date, אני קורא לזה Change Date אחד רק כדי שילכם ברור את מה אני מעביר, בסרטונים הבאים כבר נקרא לזה בדיוק באותו שם ומה שאני רוצה להעביר לו, כי אני צריך להעביר כאן את הפרמטר, זה בעצם את ה-DateRef נקודה Current, נקודה value, בדיוק כמו שעשינו לפני 2-3 ש... ש... שיעורים שהסברתי לכם על הרף, אתם יודעים למה צריך את זה ובואו נראה אם זה עובד Uh, שימו לב שמומלץ uh, ש לשים לב שהוא עושה לכם אימפורט, uh, אוקיי okay, הוא לא עשה לי את האימפורט okay. של יוזרף, עכשיו לדעתי זה יעבוד לי ועכשיו אני אבחר תאריך כלשהו, זה את Change ואתם יכולים לראות שהוא השפיע בעצם על האח שלו אני מזכיר לכם שוב, מה שקרה input counter קרה לפונקציה שבמקרה הזה קראנו לה Change די דווקא והוא השפיע על הדדליין deadline קאונטר הושפע ממנו. יפה. אז זה עשינו. בשיעור הבא כבר אני אלמד אתכם את זה שנקרא Life cycle, מה שאתם מכירים בתור component did mount, component did update שהיה בריאקט הרגיל. קמתי מה שנקרא use effect. כל זאת ועוד בשיעור הבא ונבין איך אנחנו מחשבים את הימים בעצם כל פעם שיש איזשהו שינוי בפרופס שמגיע מהאבא. אז נראה אתכם בסרטון הבא.